אלה במימד אומגה, בנות טריקס ברחו יחד עם בלטור והפיצו אימה על כוכב אנדרוס. לילה מודאגת ומרגישה שהיא חייבת להגיע לכוכב בו היא נולדה. משהו בת ים, אלא מישהו שינה אותן, והמישהו הזה הוא אני, בלטור, וזה הסמל שלי. זה אומר שהן שייכות לי, ועכשיו גם אתן כך, כולכן שלי. כן. מרשים ביותר, כל הכבוד לך. נתת לבנות הים המתוקות והחמודות האלה בדיוק מה שמגיע להן. קודם פרצת החוצה מתוך ממד אומגה. ואחר כך הפכת את אנדרוס לחצר המשחקים הפרטית שלך. ועכשיו מצאת את השאר לממד הפנימי. מגניב. ולכן שנינו, כלומר ארבעתנו, מתכוננים להגיע ממש רחוק. כן, יותר ממה שאתן מתארות לכן בכלל. אבל רק שיהיה העיתוי המתאים. אני חיכיתי וחיכיתי לרגע הזה, ועכשיו אנחנו צריכים לחכות עוד טיפ-טיפה. הכלא החליש אותי, אבל כשיחזירו אליי הכוחות שלי, הכוח שלי יספיק לכבוש את כל היקום. היקום שנוכל להגיע לכל הממדים שלו דרך השער הקסום הזה. בזה אחר זה הממלכות האלה ייפלו, וכשהן ייפלו, כל הקסם שלהן יהיה בידיי. אני אהפוך למחשף הכי גדול בעולם, למחשף על. אני אהיה המאסטר של כולם, ובכל מקום שבו הסמל שלי יגיע אליו, הוא יביא איתו גם את השליטה של בלטור. אתה כבר חזק מאוד. זה לא מספיק. כדי לקבל את הכוחות האמיתיים שלי, אני צריך את הקסם של ממלכת השמש. ויש לי מזל, כי השמש תמיד זורחת על סולריה. אין הצלחה, בלום, אני מצטערת. ניסיתי ליצור את הקשר בכל דרך אפשרית. מצטערת. אני יודעת שניסית ככל יכולתך, טקנה. אל תדאגי, היית בסדר. עדיין אין שום חדשות מלילה? לא, ממש כלום. ממש מוזר. נראה כאילו לילה נעמלה לגמרי מהשטח. אני מתחילה לדאוג מאוד. נראה כאילו היא נפלה החוצה מהממד שלה. אוי, נו באמת בנות. לילה בטח עסוקה מאוד. בטוח שנשמע ממנה בקרוב. היי, לך מכאן. אין
אין שום סיכוי שהיא תפספס את המסיבה הגדולה של המאה. אבל יום ההולדת שלי לא מתקרב. או, את דיברת על המסיבה שלה. דה, הנשף של הנסיכה וזה כאילו מחר. או, צחקת עליי. זאת הייתה בדיחה. בלום, שלא תעזי לעשות את זה שוב. יש דברים שממש אסור לצחוק עליהם, את מבינה? והמסיבה שלי היא אחת מהן. היי! ובכל הנוגע אליך, אז התשובה היא לא. אתה לא יכול לבוא. אז אנחנו מוכנים? אנחנו כבר נראה אתכם בהמשך. יש לנו עוד כמה דברים שצריך לעשות כאן. טוב, רק אל תיתנו לי לחכות יותר מדי זמן. אני מוכנה. אלה התיקים שלך? כן. הפעם החלטתי לקחת מעט דברים. תחגרי חגורה, בלום. הגיע הזמן ללכת. סולריה! סולריה! נסיכה! אבא! עוד מעלתך, התיקים שלך. או, אני כמעט שכחתי. רק תיזהר, הם עדינים מאוד. עוד מעלתך. טוב, פחות או יותר. פשוט תקריא לי המלך רדיוס. בלום, ברוכה הבאה לארמון שלנו. סלע דיברה עליך כל הזמן. תרגישי כאן כמו בבית. אני אשתדל מאוד. אפילו שהבית שלי קטן במאה חדרים לפחות. את תראי, את תתרגלי לזה ממש מהר. בחיי, איזו טירה מדהימה. קדימה, אני אראה לך את אגף המגורים שלך. אבל קודם, בואי נעשה לך סיור בטירה. ואני שמרתי את הכי טוב לסוף. זה האולם של העולם. כל הגלקסיות של המימד הקסום נמצאות כאן למעלה. זה תמיד היה המקום הכי אהוב עליי בטירה. איפשהו שם למעלה, בעולם הכוכבים הגדול הזה, נמצאים ההורים הביולוגיים שלי, אוריטל ומריון, המלך והמלכה של דומינו. העולם שלי הושמד לגמרי, והוא הפך למקום קר ונשכח מכל אדם. בני העם שלי נסחפו על ידי כוח אפל של המכשפה קובן, אבל אני עדיין כאן, וכך גם ההורים הביולוגיים שלי. אני מרגישה שהם עדיין חיים, ואפילו שלא יהיה קל למצוא אותם, אני אעשה את זה, מפני שכאשר יש תקווה, תמיד יש עוד איזשהו סיכוי. היי, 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 למה הפנים העצובות האלה, בלום? הכל בסדר, סטלה, אני בסדר. אל תשכחי שאנחנו כאן כדי ליהנות, טוב? אסור לחוס עכשיו, תחשבי על מחר, זה יהיה יום ממש נהדר, ואף אחד ושום דבר לא יהרוס את זה. וואו, זה מדהים, כל אלה בשבילך? כן, יש עוד ארבעה חדרים מלאים במתנות. אם תחברי את כל ימי ההולדת שלי, עדיין לא אצליח להגיע למספר מתנות כזה. רוב הדברים לא ממש מיוחדים. תכשיטים לא באופנה, אבנים מקטרים ישנים, שרביטים שכבר... איזה מעצבנת, אני שונאת אותך. אה, אני אומרת לך, החיים של נסיכה ממש ממש קשים. מה את עושה כאן? אמא. קנאה לא הולמת כלל גברת ממשפחת האצולה. אבל הפרחחית הזאת באמת בלתי נסבלת. גם אני שונאת את סטלה הזאת. טוב, את תהיי נסיכה הרבה יותר טובה לממלכת השמש וגם הירח. אבל אני אהיה תקועה בתור האחות החורגת הקטנה של סטלה לנצח. המלך רדיוס תמיד יחשוב שהיא טובה יותר ממנה. קשה מאוד לגבור על אהבה של אבא לביתו. אבל שום דבר לא יכול לעצור את אהבתה של האם לביתה. טוב, תתכונני לחייך, המסך עולה. סטלה יקרה שלי. זו רוזנת קסנדרה, בעלת השפעה רבה בחצר המלכות. רוזנת? בוקר טוב. או, זו מתנה שהבאתי לך, אני מקווה שתאהבי אותה. או, זה די יפה, אבל מעבר לזה, מה שחשוב יותר הוא המחשבה על המתנה. הבת שלי בחרה בזה. היא לומדת בתוכניות הכישוף המתקדמות באקדמיה בטא. פגשת את שימרה? חתיכת גנבת שמלות שכמותך! איזה עולם קטן, עוד מעלתך. מה קורה כאן? אני ממש לא מבינה.
טוב, הייתה איזושהי אי-הבנה קטנה בין השתיים האלה בחנות במג'יקס. אני לא גנבתי דבר, אבל הנסיכה של סולריה יכולה לקבל כל שמלה שהיא רוצה. אז אם את רוצה את שלי, אני לא אגרום לך לבכות בגללה. אני פשוט אתן לך אותה. תשמרי אותה לעצמך. אני לא לובשת בגדים יד שנייה. אולי זה לא נראה ככה, אבל ייתכן שזו ממש התחלה של חברות חדשה וטובה. הייתי זהר! זה אני כל עוד תוכלי, סטלה, כי אני מבטיחה שאני אהרוס את המסיבה שלך. בלום, תתעוררי, כבר מאוחר נורא. אבל מוקדם. כן, בדיוק, ונשארו לנו רק עוד 10 שעות לפני המסיבה שלי, ויש לנו המון דברים שצריך לעשות. אני צריכה לטפל בשיער, לקבל טיפול יופי, ואני צריכה עוד כמה בגדים. את יודעת, בשביל לפני המסיבה ואחרי המסיבה ו... ומה אני צריכה לעשות עם כל זה? אני צריכה מישהו לשאול אותו, איך אני נראית? כלומר, מישהו שאני בוטחת בו. בשם כל האורות של סולריה, מה קרה לך? זאת סטלה המעצבנת הזאת, אני לא סובלת אותה. היא יפה, היא מלכותית, אני שונאת אותה כל כך. אני מוכנה לתת הכל כדי להיות דומה לה. את באמת מוכנה? מי אתה בכלל? מה אתה עושה בחדר שלנו בדיוק? אני שמעתי את הקריאה שלכן לעזרה ונעניתי מיד. יש לי הצעה בשבילכן. אני אתן לשתיכן כוחות מדהימים ממש כדי להטיל כישופים וקסמים. אני אתן לכן סיכוי להגשים את כל החלומות שלכן. השם שלי הוא בלטור. מעולם לא שמעתי עליו, אמא. תשתקי. ומה אתה רוצה בתמורה, בלטור? רק קרן אחת של שמש, גברתי. אני רוצה להשתף לרגע אחד באור השמש הקסום של סולריה. בכוחות שהציע לכן, אתן תוכלו להפוך את המלך רדיוס לבובה הצייטנית שלכן, ואת תוכלי להפוך לנסיכה החדשה של השמש והירח. רוזנת, תובילי אותי לצריח של השמש, וכל זה יהיה שלכן לנצח. טוב מאוד, בוא אחריי. רוזנת, אני מניחה שהלכתי לאיבוד, חיפשתי את החדר שלי. תרדי במדרגות, עד סוף המסדרון. חיילים, תשאירו אותנו לבד. השמש של סולריה. המקור של החיים של העולם הזה. החום חזק כל כך, האנרגיה היא זורמת בתוכי. ועכשיו אני בעצם... אני שוב בלטור! ועכשיו, גבירותיי, הגיע הזמן לקיים את ההבטחה שלי. המסיבה, האורחים כבר מגיעים. אז אני אשאיר אתכן לחגיגות שלכן. גם אני חייב ללכת, אבל אני בטוח שאנחנו נתראה שוב ממש בקרוב.
הכבוד, סוף סוף הגענו הנה. בנות, ברנדון, סקאי. בלום, את נראית מדהים. טוב, אתה בעצמך נראה בכלל לא רע. מה עם לילה, היא לא באה? אנחנו חושבים שהיא עדיין באנדרוס. לא הצלחנו להשיג אותה. סטלה לא נמצאת איתך? אתה תראה אותה בקרוב. וואו, הם ממש יצאו מגדרם כדי להכין את הנשף. חכי עד שתראי את הנסיכה. שם, למעלה, תסתכלו. ברוכים הבאים, חברים שלי. תודה שבאתם לנשף שלנו. הלב שלי מלא בשמחה ובאושר מפני שסטלה שלי שוב נמצאת בבית. וואו, סטלה, היום זה היום שלך, אבל יש לי עוד הפתעה קטנה. הפתעה בשבילי? טוב, פחות או יותר. כלומר, זו הפתעה לכל המשפחה, או נכון יותר, לכל סולריה. חברים שלי, יש לי עוד הודעה אחת חשובה. מצטער להסיח את דעתכם מהאוכל הנפלא, אבל אני רוצה להודיע לכם שהממלכה הזאת עומדת לקבל שוב בקרוב מלכה. קסנדרה יקירה שלי. רבותיי, בעוד חודש מהיום, הרוזנת קסנדרה תהיה האישה שלי. סטלה, בקרוב תוכלי לקרוא לי אמא. אבל למה לא סיפרת לי על זה קודם? טוב, אני רציתי להפתיע אותך. אנחנו נסתדר ממש נפלא, אתה תראה. זה קצת קשה בשבילה, אבל אני בטוחה ששימרה תעזור לה. אבא שלי הרס לי את המסיבה. אתם קולטים? קסנדרה והבת האיומה הזאת שלה, היא המשפחה החדשה שלי. תנסי לראות את החלק הטוב. יש כאן חלק טוב? כן, לשימרה יכלה להיות אחות תאומה. תסלחי לי על שאני לא צוחקת. אני קיוויתי שההורים שלי יחזרו לחיות יחד. אבל זה הדבר הכי גרוע שאבא שלי יכול היה לעשות לי. סטלה, אני הבאתי לך מתנה קטנה. תודה, אני אפתח אותה אחר כך. תשים את זה עם כל השאר. היי, תחזיר את זה, אני אתן לה אותה. אל תתעצבן כל כך, ברנדון. סטלה פשוט קצת מבואסת עכשיו. התפקיד מחייב, מתוקה. מוכנה לחזור לנשף? תהני מהרגע האחרון של השלווה שלך, אחותי, מפני שהעניינים עומדים להשתנות לגמרי. אתה לא תהיה יותר אבא של המתוקה הקטנה הזאת. בעזרת הכוחות של בלטור, שינוי, הפיכה, מהפך. מתוקה שלי, מה קורה? הצילו! סטלה! סטלה! רדיוס, המפלצת הזאת היא לא הבת שלך. תקשיב לקול שלי, זו מפלצת והיא לא ממש הבת שלך. עכשיו תעשה מה שאני אומרת. שומרים, קחו את היצור הזה, היא לא הבת שלי. לא, אבא זו אני. עבודה טובה, אמא. עבודה טובה, בת. ותחשבי שרק התחלנו עכשיו. זה לא יכול להיות, מעולם לא ירדתי לשם בסולריה. מה קורה כאן? מה זה בדיוק? תדאגי סטלה, אנחנו כבר נגן עלייך. מי איזה שיגן עליכם? הם עם המפלצת, שומרים, תתפסו אותם. חיים ומתים. ווינקס קסום! ווינקס מציב שלי, הם נעלמו! שומרים, קחו את המלך למקום בטוח. המפלצת מנסה לתקוף אותו. כלוב אלקטרודי, תזוזו לאחור. טקנה, תרגיעי קצת. אנחנו רוצות לעצור אותם, אבל לא לפגוע בהם. אם זו מסיבת ריקודים, אז אנחנו חייבים כדור דיסקו. הנה, בואו נתפוס אותם. בלומה, תישארי כאן, לכי תהיי עם סטלה. היי, חבר'ה, יש כאן יותר מדי חיילים. תחזרו לספינה ותתכוננו לעזוב את המקום. אה!
שלהם. אני אשמח אם אנחנו בכלל נצליח לצאת מכאן. בנות! אוי, לא, בבקשה, אל תסתכלו עליי, אני מכוערת. סטלה, אני לא רציתי לצרוח. מישהו הטיל עלייך כישוף. מי את חושבת עשה את זה? אנחנו נחשוב על זה אחר כך. עכשיו בואו נזוז מכאן. אבא שלי, אני צריכה לראות את אבא שלי. הוא חייב לדעת שאני לא מפלצת. אבא שלך היה מבועל, סטלה. בגלל זה הוא אמר את מה שהוא אמר. יש כאן המון שומרים. כיסוס מנופס. בנות, יש לנו כנפיים, אז בואו נשתמש בהן. ניכנס למגדל כלובי הציפורים. אם נעלה עד למעלה, הם לא יוכלו להגיע אלינו. אבל לאן המגדל הזה מוביל? לכלובי הציפורים. הם לכודים שם. והן עדיין לא יודעות את זה. אני אפעיל את משטח הקסם. אנחנו נשיג אותן ממש בקלות. בנות, אפשר להזדרז קצת? למה? לאן את ממהרת? לא אני, אבל הדבר הזה שם למטה זז הרבה יותר מהר מאיתנו. תמשיכו לעלות, בנות. אני אעצור אותם בקיר אש. היי, סקאי, אתה חושב שהבנות יצליחו לצאת מהארמון הזה? כמו שאני מכיר אותן, הן יצאו משם אפילו בלי שריטה אחת קטנה. תפעילו מגינים. מהר יותר, החיילים נמצאים ממש מאחורינו, מהר. זה מסתיים ממש כאן. קדימה חבר'ה, בואו נעוף. תעצרו אותן, תתפסו את המפלצת. היא תספר לנו מה הם עשו לנסיכה סטלה שלנו. אוי לא! הרוזנת קסנדרה והבת המרושעת של השימרה ניצחו בקרב. החיים של סטלה הפכו לסיוט. ורק בנות ווינקס יוכלו להעיר אותה מהסיוט הזה.